תודה לדוקטור צפדיה שהיטיב להסביר לנו את היחס השונה של השלטון המרכזי כלפי רשויות חלשות בתחומים המרחביים ואני מזמינה את דוקטור יצחק דהן מכללת אחווה דוקטור דהן הוא חוקר ומרצה במוסדות אקדמיים הוא מלמד סוציולוגיה עירונית ופוליטיקה עירונית הוא פרסם שורה ארוכה של מחקרים בנושאים שונים כגון אליטות בישראל, תרבות פוליטית ומנגנות עירונית בפריפריה. בין השאר הוא כתב גם על הקשר שבין מדיניות לפיתוח כלכלי עירוני לתרבות פוליטית. ההרצאה שלו תהיה בנושא תרבות פוליטית ודמוקרטיה עירונית. בבקשה. תודה לגיל ולאתי על ההזמנה לכתוב את הפרק. בספר הנכבד הזה. תודה גם ליועצים שעברו על כתב היד שלי, פרופסור ערן רזין ויהודה גרדוס, ואני אדבר על תרבות פוליטית ודמוקרטיה עירונית. לצורך העניין, ואני לא אכנס עכשיו, אני בהשוואה לדוברים הקודמים מתעסק יותר, יותר בתוכן ופחות בצורה, פחות בהבניה. לצורך העניין אנחנו מגדירים את הדמוקרטיה, את הדמוקרטיה המקומית כקונסטרוקציה, כאיזשהו מבנה או מכלול שמורכב מערכים, כלומר שוויון הזדמנויות, חירות הפרט, פלורליזם, מכלול של ערכים מסוימים, עקרונות פעולה, חופש התארגנות, חופש הביטוי, מוסדות כגון בית משפט, אופוזיציה עירונית, מבקר העירייה וכולי וכולי. המכלול הזה, מצטער, המכלול הזה, מה שאני רוצה לטעון הוא כך, שהמכלול הזה של הדמוקרטיה העירונית הוא בגדר קונסטרוקציה מופשטת שברקע של הכנס של המושב הזה אנחנו צריכים לשאוף אליו. אבל בסופו של דבר ככל שנדבר על אותה קונסטרוקציה, על אותה דמוקרטיה עירונית, היא בסופו של דבר ברבים מהכתבים, בין אם של מדעי המדינה, בין אם של אה, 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 גיאוגרפיה עירונית וכולי וכולי, הוא מכלול מופשט, אידיאלי, איזשהו אופק שצריך לחתור, לחתור אליו, ומשום כך, דווקא בגלל שהוא מופשט, הוא נתון לפרשנות של הציבור המקומי. ומה שאני רוצה לעשות כרגע זה להתרכז בשאלה איך הציבור המקומי בכל אתר ואתר מפרש את הקונסטרוקציה הזאת. יש לזה השלכות מרחיקות לכת למה שאני אומר כרגע. כי בסופו של דבר אם אנחנו שואפים לקדם את הדמוקרטיה העירונית אנחנו נוכל לדבר מכאן ועד מחר על תרגילים שונים של ביזור סמכויות, דצנטרליזציה, רגולציה, דה-רגולציה, שינויי גבולות, לא שינויי גבולות, שהם בסדר, שהם בסדר גמור. אותם מהלכים הם בסופו של דבר אמורים להבנות, לעשות רקונסטרוקציה של הדמוקרטיה באופן שיגביר את הדמוקרטיזציה. באופן שייתן יותר כוח או ישרת את אותו מכלול של ערכים, מוסדות וכולי ברשויות המקומיות השונות. שזה גם מושג שלא בדיוק... אני לא מתלבש עליו המון. לעומת זאת, בקונטקסט או באוריינטציה של הכנס הזה, אם אנחנו רוצים להגביר דמוקרטיזציה אנחנו חייבים לקחת בחשבון כיצד אותה דמוקרטיה מתפרשת על ידי הציבור, מושא התכנון, מושא המדיניות שלנו. זו מערכת שונה לגמרי. כשמדברים על שינויים כאלה ואחרים במערכת השלטונית, במערכת הרגולציה, גם אם נושיב פה מומחים מכל העולם לנושא דמוקרטיה מקומית, אם הם לא, ואם הם לא יעסקו בשאלה מהם מה התכונות התרבותיות פוליטיות שתכף אני אגדיר אותן בצורה יותר מסודרת, הם לא יוכלו להפיק מתווה מדיניות שאכן יקדם את הדמוקרטיה העירונית. ובכן מהי תרבות פוליטית? תרבות פוליטית פירושה, זו פרדיגמה, פרדיגמה תיאורטית שהתפתחה בעיקר מהשנות השמונים של המאה העשרים והיא אומרת כך, פוליטיקה זה אינטרסים, אנחנו יודעים, פוליטיקה זה מבנה כוח, אבל אי אפשר לעולם להגדיר את מהותה של הפוליטיקה, את טיבו של מכניזם הכוח, בהתעלם מהשאלה כיצד תופסים קבוצות מסוימות את אותה פוליטיקה. ובהקשר שלנו, של הכנס הזה, קבוצות, קרי, ערים, יישובים, שכונות, רובעים, באותם מקומות לא יעזור שום דבר. יש מסורת מסוימת, יש פרקונספציות, יש מערכת של זיכרון קולקטיבי, שתופס את אותם מהלכים מבחוץ בצורה מסוימת ולכן יש לנו עסק כאן עם מערכת של נתונים בסיס ידע חשוב מאוד רלוונטי מאוד אליבא דקולי עלמא לצורך קידום הדמוקרטיה המקומית ובכן איך אנשים תופסים את הכוח יש רשויות מקומיות בפריפריה So what? אז יש אנשים בתוך הפריפריה שיגידו לעצמם אבל מה אתה רוצה? זו מהות הכוח אז אנחנו פה והם שם זוהי התרבות הפוליטית ההיררכית שמקבלת את מבנה הכוח כפי שהוא היא לא מערערת עליו יש שינויים יש מהלכים יומרות לשנות את מבנה הכוח בצורה כזו או אחרת אבל מה שמאפיין את התרבות הפוליטית ההיררכית או יותר נכון לומר המסורתית היררכית זה על פי חוקר בשם אהרון וילדבסקי זה שהם מקבלים את מבנה הכוח ויותר נכון אפילו יוצקים שמן על הגלגלים של התבנית הזאת. מי שלעומת זאת יושב גם כן על מערכת דומה של, לא הזכרתי את זה אבל, סולידריות. אבל ההיררכיה הזאת של מרכז פריפריה של עשירים עניים, של נשים גברים, בכלל היררכיות, מטרידה אותו והוא שואף כל הזמן להשטיח את ההיררכיות האלה כדי לתת שוויון הזדמנויות אז הוא כבר שייך לתרבות פוליטית אחרת, יותר שוויונית, במידה שמדובר בכלל בקבוצות ששואפות להשטיח את ההיררכיות, ללא כל איזושהי זיקה לאיזשהו יסוד פרימורדיאלי כמו לאומיות וכולי, אז אנחנו מדברים על תרבות פוליטית רדיקלית. למה אני מספר לכם את זה? למה זה חשוב? זה חשוב וחשוב באופן קריטי מן הטעם הבא. כל ניסיון לקדם את הדמוקרטיה העירונית, בהתעלם מאותו בסיס שקיים באופן פרטיקולרי בכל יישוב, בכל עיר, בכל מערכת מטרופולינית, לא יצלח אם לא תיקח בחשבון את העניין הזה. אז בסדר, מדברים פה הרבה על דצנטרליזציה, או מה שמקובל בספרות המחקרית ניסיון לעשות לוקליזציה של קבלת החלטות, מקובל עליי. אבל אם תעשה דצנטרליזציה כדי לקדם את הדמוקרטיזציה, באותו יישוב שנשלט על ידי ראש עיר, ראש רשות, עריץ, טיראן, דיקטטור, ולא במקרה, אולי לא תמיד, זה משתנה מסביר אחד עצמאי, אבל ברוב המקרים הוא מגיע למצב כזה. בגלל שהוא יושב על תרבות פוליטית היררכית או פטליסטית אז מה עשינו? לא זו בלבד שלא קירבנו את הדמוקרטיזציה הרחקנו אותה נתנו יותר סמכויות לאותו ראש רשות שישתמש בהם כדי לשעבד עוד יותר את הציבור כדי להכפיף עוד יותר את הציבור. זו רק דוגמה אחת חשובה אבל קריטית לגבי החשיבות של התכלול, האינטגרציה, של המשתנה הזה שנקרא תרבות פוליטית. ובכן, מהו היעד שלנו? מה צריך להיות? אני, אני אומר פה משהו בסוגריים ולאחר מכן אני אתקרב לקראת הסוף באמצעות כמה שאלות. שאני רוצה להדהד בחלל האוויר כדי אה, אה, לומר לנו מה נובע מהפרדיגמה שאני מציג כרגע שעיקרה הוא חיבור שתמיד קיים בין תרבות פוליטית לדמוקרטיה עירונית. אז קודם כל השאיפה שלנו צריכה להיות כזו שאנחנו לא רק נסתפק בשינויים כאלה ואחרים של הצורה של הדמוקרטיה כי שינוי כזה או אחר של הצורה רגולציה ודרגולציה יכול לשמש בצורה כזו או בצורה אחרת אנחנו צריכים לשאוף קודם כל לתרבות פוליטית דמוקרטית. בספר מפורסם משנות ה-60 של אלמון וורבה שנקרא The Civic Culture אחרי שהם דנים בלי סוף בשאלה אוקיי, okay, מה עושה החברה האזרחית לדמוקרטיה, כן או לא, בסופו של דבר הם אומרים כך. נכון שדמוקרטיה זה ביזור סמכויות, הפרדת רשויות וכולי וכולי. אבל תרבות פוליטית דמוקרטית פירושה מצב שבו האזרח מן השורה, האנשים הפשוטים, מאמינים ביכולת שלהם, מאמינים, לא במובן שהם מתפללים לזה כל בוקר, אלא כ-state of mind. זה נמצא עמוק, זה רבוי אצלם, רבותיי, תרבות בהגדרה זה משהו כמעט הייתי אומר לא מודע, זה נמצא אצלך, זה state of mind, אתה בכלל לא חושב על זה, אתה לא קם בבוקר ומסמל לך איזשהו אופק, זה state of mind. ובכן, אלמון וורבה אומרים כך, שתרבות פוליטית דמוקרטית מרושע, מצב שבו הציבור הרחב מאמין ביכולת שלו לשנות החלטות של... של מי שנמצא בדרגים גבוהים של קבלת החלטות. אם זה לא קיים, אז יש אולי דמוקרטיה במובן הפורמלי, אבל תרבות פוליטית דמוקרטית לא קיים. מה נובע מכל מה שאמרתי עכשיו, מכל הדיאלקטיקה הזאת, שכל החוליות השונות שאותן הצגתי כרגע, כאיזשהו בסיס, הנייר שאני מציג כרגע הוא בגדר איזשהו עבודה in progress, איזשהו מאמר שאני מכין. כל דיון על כל עניין ציבורי שקשור בסוגיית הדמוקרטיה העירונית חייב בראייה אקדמית להתנהל מתוך דיאלוג עם הקונטקסט, עם הרקע התרבותי-פוליטי של אותה קבוצה, של אותו יישוב, של אותו רובע, שכונה, עיר, שאנחנו מדברים עליה. בואו נחשוב על המושג שאנחנו מופצצים בו בלי סוף בשנים האחרונות ובפרט לא מזמן, שחיתות. אנחנו יודעים מה זה שחיתות פחות או יותר. אבל אין שחיתות שמתנהלת בחלל ריק, כשם שאין שום יחיד, אין שום איניבידואל שפועל על דעת עצמו נטו, הוא פועל בקונטקסט. זה יכול להיות נושא מרתק למחקר, אני מציג את זה וזורק את זה בחלל האולם, אם יש פה חוקרים, הם יכולים למנף את זה למחקר פנטסטי. יש תרבות פוליטית של שחיתות. השחיתות לא נוצרת out of the blue. בא מישהו וזהו. רבותיי, תחשבו על המקומות שבהם אתם גרים, מתגוררים, בפרט באותם מעוזים פוליטיים כאלה ואחרים. מי שמתנהל בצורה מש... מושחתת, ברוב המקרים גם מקבל לגיטימציה סמויה לשחיתות הזו. זה המשמעות של השילוב, של האינטגרציה, של המשתנה הזה, תרבות פוליטית. תחשבו על הביטוי המאוד מאוד עממי אבל הוא רווח במקומות מסוימים בעיקר ברשויות מקומות בפריפריה תרבות פירושה אידאליזציה של ערכים מסוימים ודה לגיטימציה של ערכים אחרים ופירושה גם גיבורים מסוימים במקומות מסוימים אם אתה לא גונב אז אתה פראייר זה נשמע מאוד עממי אבל כשאתה מוריד את זה לרמה של ניתוח תרבותי לא כפי שעשיתי עכשיו יגיל אני תיאור תרבותי זה מה שנקרא אצל האנתרופולוג האמריקני הנודע קליפורד גירץ בתיאור גדוש, זה תיק דסטרוקצ'ן, אנחנו לא יכולים לעשות את זה בדקה-שתיים שנשארו לי. שאלות נוספות שצריך לשאול והן סופר רלוונטיות לכל דבר, לכל דבר ובפרט לדמוקרטיה עירונית, זה איזה דגם של דמוקרטיה עירונית צומח כרגע בישראל של ראשית המאה ה-21? להערכתי מתפתח פה דגם מקוטב שבו מצד אחד יש לנו תרבות פוליטית מסורתית היררכית שמקבלת עליה את האילוצים את ההנחיות את ההנחתות כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה מול תרבות פוליטית שהולכת ומתפתחת בעיקר בפרברי צפון תל אביב שמכונה בספרות האמריקאית the new political culture שרווחת בעיקר באותן ערים מבוססות, ה-Creative Cities, בצפון ארצות הברית. לא בארצות הברית, לאו דווקא צפון ארצות הברית, צפון אמריקה. מה שמאפיין את התרבות הזאת זה בדיוק, זה ההפך הגמור של אותה תרבות פוליטית שרווחת בדימונה וירוחם ונתיבות ושדרות ואופקים. זו תרבות פוליטית שבה דווקא האוכלוסיות החזקות מבקשות לקדם את ה-dis-inventured, את האוכלוסיות החלשות. תסתכלו על עמותות אין ספור שקיימות בתל אביב למען פליטים ועובדים זרים וכולי. זו תרבות פוליטית ששואפת להנגיש, ואני מנסה עכשיו להיזהר בלשוני כי אנחנו באקדמיה, מהטיה כזו או אחרת, להנגיש ולתת זכויות שהשלטון מעיקרו אולי לא נותן ואולי אדיש להם, לאותם אוכלוסיות חלשות. אני צופה עם כך שבשנים האחרונות הוויכוח הזה המתח הזה יתעצם בין אותה תרבות פוליטית מסורתית היררכית שקיימת ברוב המקרים באזור דרום תל אביב לבין אותה תרבות פוליטית פרוגרסיבית שחוקרים כמו רוזדיל ואחרים מכנים פרוגרסיבית שמנסה כל הזמן ללכת על ערכים שהם ה-non-traditional, תחשבו על כמו, אותם אה, תהלוכות לגאים, לגאות, אה, אה, סיוע לפליטים, זה כמעט הייתי אומר, יש לזה היגיון מסוים, אבל זה כמעט הייתי אומר סדין אדום אה, אה, עבור קבוצות אחרות שמתקיימות בעיקר בפריפריה, שאולי היום הם המיינסטרים של החברה הישראלית, והן לא הולכות ביחד. יש עוד שאלות כה, כהנה וכהנה, אני מבין שאני צריך לסיים, אבל אני אומר שוב התמצית של העניין הוא כזה, היא כזו. כל תשובה לכל שאלה ובפרט בהקשר של הדמוקרטיה העירונית היא כזו שצריכה לקרוך יחד גם סוגיות מההקשר של מדיניות ציבורית של, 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 של מדע המדינה של ממה נבנה הכוח, מה המכניזם של הכוח, איך מפרקים את הכוח כדי לעשות דמוקרטיזציה. אבל הדיון הזה אינטנסיבי ככל שיהיה, לא יעזור לנו כדי להתקדם אל אותו אופק דמוקרטי, אם לא ניקח בחשבון את הפרקונספציות התרבותיות, זיכרון קולקטיבי, ערכים, נורמות, תפיסות שיושבות, ו ו והאופי שלהם הוא דיפרנציאלי בהתאם לאיזה יישוב, איזו עיר, איזו שכונה אנחנו מדברים, זה לא מובן מאליו. תודה רבה.